23.69 מעלות. למה אני בכל זאת הוספתי לכם ערך מוחלט? כי צריך עכשיו לקחת בחשבון גם את הקטע של המינוס הזה. תראו כמה זה מעצבן. כאילו מצאנו את הזה, מצאנו את הזווית, עכשיו צריך לקחת גם לדעת אם זה זווית שלילית או זווית חיובית. לנו יצא זה טוטל כמה בחישוב מקודם, 360 בזווית מינוס 33, נכון? תראו כמה שרים אני עושה את זה בשביל לקבל את אותה תוצאה. אז מצאתי את הגודל לחוד, זווית לחוד, עכשיו צריך למצוא את סימן הזווית לחוד. איזה כיוון כאילו? כן. תכף אני אכתוב לכם איך עושים את זה, זה קל. הסימן הולך פשוט לפי זה. אם יש פה מינוס, מינוס. אם יש שם פלוס, פלוס. זה הכל. זה לא כזה מסובך, אבל יחסית לשיטה הקודמת, זה מסובך יותר. אז נכתוב את זה. אז למה זה בערך מוחלט? כי אם אני רוצה לכתוב לך את הנוסחה, הנה, פה כרגע, איפה המינוס נכנס פה בתוך הנוסחה? הוא לא נכנס. לא. לא נכנס. האם אני רוצה להכניס לך פה את הקטע של הסימן, אני צריך לכתוב לך פה, יש פונקציה מתמטית כזאת, סיין איקס טי. להדביק לך את זה פה. לפני הטנגס, זה ייראה מפלצת, עזור אותך, בגלל זה אני מפרק את זה לשלבים. אז רק בוא נכתוב שצריך לשקלל גם את, נקרא לזה, הסימן הנכון של פי Z אם x total חיובי, סימן פלוס. אם כשאתה תוקע גרמת בתוך סימן אוקיי, מכאן נובע ש z שווה 360.55 ופי של זה טוטל מינוס 33.69 מעלות. מצאתי את הזה, בואו נסרטט רגע את המשולש הכבוד. אוקיי, אני כבר יודע הכל. אני יודע את הצלעות, חבר'ה, הנה. יש לי צלע הזאת, צלע הזאת. יש לי גם את היתר, ויש לי את הזווית, הכל יש לי. בשנה 87. מה זה עדיין זה להם? בגלל שזה הדיסק היחיד שיש לכל הדיסקים. מתקמצאים לקנות דיסקים בפארק. לא, אנחנו לא מכירים. לא משחקים על זה, לא היה אף אחד בלסונגה, עוד היום הזה. אז זה לא היה בא. כן,
אוקיי, זה משולש העקבות. לא למחוק, אני... אם זה היה בפלוס, אז כאילו המשולש היה רק הפוך. בדיוק, אתה מעלה אותו למעלה. עכשיו, אני צריך לעשות את משולש ההספקים. עכשיו, אני יכול להשתמש כבר בידע, כן? אין טעם לחשב את פיז S. כי מה אני יודע? שהוא כבר איך יצא? -33. אבל אני ראש בקיר, בכל זאת אני אעשה את זה, בשביל להראות לכם פעם אחת. אוקיי? אני יודע כבר אוטומטית שמשולש העקבות הולך להיראות ככה. כן, יותר גדול, יותר קטן, אבל באותה פרופורציה. רגע, זה לא עקבות. זה משולש הספיקים. זה משולש הספיקים. אפשר לכתוב. רגע, לא לדחוק את השורה התחתונה. עכשיו, נחשבת משולש ההספקים. בשם כך, יש למצוא את S total. נמצא זאת בשתי דרכים. אני אראה לכם שתי דרכים לעשות את זה. כי אני מורה נדיב. אנחנו בכל לעשות סכמה, מדרך אחד פיצלנו לשתיים, בכל דרך פיצלנו לעוד שתיים. לא, זה... איך אפשר לחשב את S? I כפול U, או U בריבוע חלקי Z. נראה לך את שתיים, זה אותו דבר בעצם. אני יכול למחוק או לא יכול? למה? איך עשית 200? איפה בא 200? אולי הדרך? היה כתוב פה, כן, אבל כתוב ערך נכון? נכון? אז בוא נעשה. S total, בוא נעשה בדרך הקלה. U בריבוע חלקי Z total. שימו לב, אין פה שום זווית. שום זווית אין פה. מה צריך להיות בנוסחה האמיתית? Z צמוד. אין. רק גדלים. אוקיי, זוויות אחרי זה צריך לעשות בנפרד. אוקיי. מה אפשר? תשאיר עבודה הזאת. 33 ו... 69. כבר אמרנו 35. נקודה כמה? מעלות? 355. אה? ככה? כן, זה זווית. בואו מעלות. בריבוע זה טוטל 360. נקודה 55. כמה יצא S טוטל? תעשו את החישוב הזה, תבדוקו אם לא תהייתי פה במספרים. 3.4